פעם ראשונה שנניח על השולחן תוכנית כוללת שמתמודדת עם כל מרכיבי ביטחון בו זמנית. אני חושב שמבחינת הסדר עדיפויות, שני הדברים הבסיסיים הגדולים זה הכבישים ושבנים. אם ישר כסף לדירות, גם נשלים את הגדרות, אבל זה לא באותו סדר עדיפויות. אבל אי אפשר, אמרתי, תפסת מרובה, לא תפסת כלום. אביגדור, שאלו החבר'ה. כן, יש לנו פה שני מתנחלים חמודים, שזה איתמר ושימון ריקלין. פתחתי הדסטארט, הדסטארט, שר הביטחון. שר הביטחון, אביגדור ליברמן, יש תוכנית מאוד גדולה למיגון יישובים, שזה גם סלילת כבישים עוקפים וגם מצלמות אבטחה וגם כל מיני ציוד שאתם צריכים, בגלל שהשכנים שלכם ככל הנראה לא מחבבים אתכם, כמו שפה באולפן מחבבים אתכם. וליברמן דיבר עם ראשי המתנחלים ואמר שאתם, אתה ואתה צריכים להפעיל לחץ כדי להשיג, עזבו, זה כלום, זה הדסטארט אחד קטן, 3.3 מיליארד שקל. תגובתך, שמעון, כראש מתנחלים. אחר כך אתה... אני יודע כמה זה בביטקוין. כן, עזבו ביטקוין שנייה. תשמעי, אני חושב שזו אמירה חסרת אחריות של שר ביטחון. אנחנו זוכרים משטרים אחרים שבהם היה ראש ממשלה שאמר שהוא חייל ל-97% מהציבור לביטחון שלו, במיוחד בממשלת ימין מצופה שהיא תדאג אותו הדבר לכל עם ישראל. עם שר ביטחון מתנחל. עם שר ביטחון מתנחל שגר בנוקדים. זו אמירה מוזרה, זו אמירה שמפריטה שם את הביטחון. לא יודע מה קורה ביישוב שלו. ביישוב שלו עכשיו אני יכול להרגיע אותך. סופר ממוגן. אישרו עכשיו לבנות שם עוד דירות. עושים לו מנחת מסוקים. עושים לו מנחת מסוקים ליד הבית. אני מבין את זה, הוא שר ביטחון. רק חברים, יש מאות אלפי מתנחלים מתיישבים שממשלות ישראל שלחו אותם לשם. אין שום סיבה שלא ישמרו על איתמר ועליי כמו ששומרים עליכם. פשוט מאוד. אמירה חסרת אחריות. אני לא מבין את זה אגב. אני רוצה קודם כל שיקח דוגמה אישית. ואם הוא כזה גיבור וכזה, שקודם כל שיורידו את השמירה מהיישוב שלו, מנוקדים. אבל לפני שאני רץ... חס וחלילה, אנחנו לא רוצים... לפני שאני רץ עם קופת צדקה בבתי הכנסת ואוסף כסף, אני חייב להגיד את ההתנהלות הזאת שהיא פשוט הופכת את המתנחלים לפריירים של המדינה. למה? כי הילדים שלנו יכולים לשרת בעוטף עזה וביישובי הצפון, ולשמור על כל... וזה בסדר, וזה 100% וזה נכון. אבל פתאום, כאשר זה שמירה למתנחלים, לא, אנחנו צריכים לממן. זה פשוט בושה וחרפה. ענבל, את בגלל שאת פוליטיקאית הכי מנוסה מבין כל האנשים שנמצאים פה, אני איכשהו, הייתה לי איזו תחושה, זה מסגרת, ליברמן רוצה לפתוח את מסגרת התקציב, והוא רוצה להגדיל את תקציב משרד הביטחון, שכמו הרבה דברים משועבד בעיקר לפנסיות התקציביות של זה. אז לי זה נראה כמו איזה משהו של ניסיון פשוט להגדיל את תקציב משרד הביטחון, אז... בידיעה שאולי זאת קבוצת לחץ אפקטיבי. אז זהו, קודם כל הוא כבר ביקש להגדיל את, את התקציב לקראת תקציב 2019, ופה באמת את זרקת את זה ככה יותר מאשר במרומז. תקציב מטורף שאנחנו יודעים בוודאות אף אחד, אני בכל אופן לא מומחית ביטחוניסטית ואני יודעת שתקציב הביטחון לא מנוצל באופן יעיל. שנית, ופה אני מתחברת למה שאמר שמעון, אני לא יודעת באיזה מקום במדינה יכולים לשבת תושבים בלתי מוגנים ואומרים להם יש דרך להגן עליכם באמת בדברים האולטימטיביים הכי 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 ואין כסף. אבל גם אתה וגם שמעון קצת ראש קטן, כי ככה, כי כשבנט מפעיל לחץ מימין, אנחנו פה בשולחן אמרנו איך זה עוזר וזה. הוא נפגש... זה עניין סקטוריאלי? זה עניין סקטוריאלי? בנט צריך לדאוג שאני לא אעמוד בכביש? לא, לא. מה הקשר לבנט? לא, ואני לא אגיד לך, ואני לא אומר לך שזה טבעי לשמוע אמירה כזו עוד משר ביטחון, אבל ככה המערכת, כי גם ככה הוא מחזיק את התקציב הגדול ביותר, בזמן תקציב הלחצים... אמבל, את צריכה לגנות אותו. תביא לו, אני לא אגנה אותו. את צריכה לגנות אותו לשר ביטחון, כי הוא לא מגן עליו. עצם האמירה ששר ביטחון אומר למתנחלים אתם רוצים כסף וזה תפעילו לחץ, זה לא כשכאילו שיגידו נגיד למורים, לרופאים, זה שהשר הממונה שליצמן יגיד תעשו, מה? אני מנסה לחשוב על היועץ שלו שהציע לו את הצעת האחיתופל הזאת, להגיד לו, תשמע, במקום להגיד אסורים על הגדרות, אין לנו איזה טיל מיוחד כזה שנכנס דרך השירותים ובום מפוצץ לבית, הוא אומר לא, הוא הולך על המתנחלים. עכשיו אני בתור מסתכל מהצד, עכשיו זה ממשלת ימין, שר הביטחון של ממשלת הימין אומר שאין לו כסף להגן על מתנחלים, אז התשובה שיוגע, אז תפנו אותם, תחזירו אותם לשטחי מדינת ישראל, פה יש לנו ביטחון, עכשיו תורת הבאבא, אחלה ממשלת ימין, ממשלת ימין פצצות, עובדת למען האנשים שהמדינה החליטה עליו. למה, איתמר, תשובה לחץ